גבירותיי ורבותיי, ערן בידרמן. תודה רבה לכולם. ערב טוב אדוני המאסטר. תודה. אכפת לכם לעזור לי? יאללה, אוקיי, רגע, מהמקום. רגע, שנייה. תרימו שתי ידיים גבוה למעלה, תעשו אגרוף, תרימו אצבע אחת למעלה, שימו את היד השנייה על המרפק, תשארו ככה, לא לזוז, ובשביל הקטע שלי אני צריך שני אנשים שיבואו לעזור. יאללה, בואו, הצבעתם ראשונים. תנו להם קצת מחיאות כפיים. מה השם? ספיר, את יכולה לשבת כאן, לורנס, אתם יכולים לשבת כאן. טוב, שימו לב, יש לי כאן חבילת קלפים. הרעיון שאני אנסה להשפיע על שניכם לעשות כל מיני דברים, ולהגיד כל מיני דברים שאני רוצה שתגידו. אני אנסה לגרום לך לחשוב על מספר, בין 1 ל-52, ואני אנסה לגרום לך לחשוב על קלף. אוקיי? אבל חשוב מאוד שגם אם אתם שמים לב לאיזה קלף אני מרמז שאני רוצה שתחשבו עליו, אתם מתנגדים ומצידי תלכו על קלף או על מספר שזו בחירה חופשית לגמרי שלכם. אוקיי? אני אתחיל איתך. תעשי רגע ככה. אני הולך לספור מאס עד מלך. ברגע שאני אומר מלך, שזה הקלף האחרון, את אומרת את הקלף הראשון שעולה לך לראש. אס. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, נסיך, מלכה ומלך. תורידי את הידיים ותגידי את הקלף הראשון שהולך לראש. 8 יהלום. 8 יהלום אדום. וזו בחירה חופשית לגמרי שלך, נכון? אני הולך לעשות את אותו דבר איתך. לורנס, שים את שתי הידיים ככה, יפה. ואני הולך לספור מ-0 עד 9. ברגע שאני אומר 9, ספרה האחרונה, אתה אומר את המספר הראשון שהולך לך בראש, בין 1 ל-52. אוקיי? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. תגיד לי, תוריד מהר. איזה מספר? 17. 17. ואת אמרת? 8 יהלום, ואתה רצית 17. ו8 יהלום בגימטריה זה 17. לא, עבדתי עליכם. לא, אין דבר כזה, אין דבר כזה. אבל מה שכן אפשר לעשות, תפתחי רגע שתי ידיים, וסתכלי, יש לי כאן חבילת קלפים. אנחנו נשים אותה רגע ככה, על השולחן. תבדוק שאין פה בפנים כלום? ריק. יפה, זה בצד. ספיר, שימי אצבע אחת מעל החבילה. ואני רוצה שאת תספרי 17 קלפים מראש החבילה. 1, תמשיכי, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. תדחפי אותו קדימה. זה הקלף ה-17. תחזיר את כל אלה אחורה, שלא יהיה מבלבל. את אמרת, בחירה חופשית לגמרי שלך 8 יהלום, ואתה רצית את המיקום ה-17. תהפכי את הקלף הבא. 8 יהלום! תודה רבה. ספיר, תודה רבה. צריכה לעזור מקום. תודה רבה, לורנס. תודה רבה. ערן בידרמן, גבירותיי ורבותיי, כל הכבוד, איזה יופי. תודה רבה. ערן, יפה. אנחנו כמובן נפנה למאסטר שלנו. מאסטר, האם ערן הצליח להפיל אותך? There are possibilities, but nothing that he did looked wrong. I think I have been fooled. Yes. וואו! וואי! איזה יופי! הצליח להפיל אותך, זה לא להאמין! כל הכבוד. איזה יופי! מדהים, ערן בידרמן הצליח להפיל את המאסטר. שנייה אחת. אני חושב שאם עבדתי עליו, כן. אז אני חושב בעצם שאפשר להגיד שהפלתי אותך. וואו! איזה יופי! ערן הצליח להפיל את המאסטר! והוא כמובן עולה לתוכנית הגמר, גבירותיי ורבותיי, ערן בידרמן! איזה יופי!